מעניינת. טוב, אז אני רק אגיד קודם כל שלום לכל החברות שלי שאני מכירה, ושלום לכל העמיתים שאני עדיין לא מכירה, חלק אני מכירה בשמות. אז אני מירי שיינפלד, מלמדת בתוכנית של טכנולוגיה וחינוך בסמינר הקיבוצים, וראש מרכז טק במכון מופת. וגם אני, כמו אני מניחה חלק גדול מכם, נמצאת בחודשים האחרונים בטירוף של ההוראה והלמידה מרחוק, ובטירוף של המחקר על ההוראה והלמידה מרחוק, שאני מניחה שחלק גדול מכם נמצאים בו. והמושב שלנו נקרא בתחילת הדרך תובנות על הוראה מקוונת. לא הייתי אומרת שאנחנו בתחילת הדרך, אנחנו ממש נמצאים בתוך הדרך, ואני חושבת שבאמת זה פתח קר פורה של מחקרים בתחום שאנחנו עוסקים בו, ואנחנו ננסה לגעת במושב הזה ככה בקצה קצה של מה שאנחנו יודעים כאן אצלנו. אז ההרצאה הראשונה תהיה לגבי תפיסות הסטודנטים על הוראה מקוונת בהשכלה הגבוהה לאור משבר הקורונה, גורמים מקדמים ומעכבים, של חגית גבאי, אורית ברות, אורית עזרה, אלה ברונשטיין וענת כהן. וחגית גבאי, שהיא דוקטורנטית בבית הספר לחינוך באוניברסיטת תל אביב, בהנחייתה של דוקטור ענת כהן, תציג. עבודת המחקר שלה עוסקת במשוב אוטומטי בקורסי תכנות מקוונים, והיא גם חוקרת קורסים מקוונים במסגרת המעבדה לחקר שילוב טכנולוגיות למידה. אז חגית, בבקשה. שלום, בוקר טוב. אני שמחה להיות כאן ולקחת חלק בכנס מיתן הזה המקוון ברוח הימים האלה. המחקר שאציג גם הוא רלוונטי מאוד לימים האלה. הכנו סרטון שהוא מעט ארוך יחסית לזמן שהוקצב, אז אני אראה חלקים ממנו, בחלק אני אציג בעל פה, כדי שיהיו בעצם לפנינו עיקרי הדברים, נוכל אחר כך לדון בהם, ואני אשמח כמובן לענות על שאלות אם תהיינה. אז אני אשתף את המסך ונתחיל. לכל המציגים, אני אציג לכם שתי דקות לפני. אוקיי, אז בואו נתחיל בסרטון. רק רגע, נשתף את המסך הנכון. הנה, בואו, נתחיל. שלום, אני אורית ברות וזו חגית, ואנחנו נציג לכם מחקר שביצענו במסגרת המעבדה לחקר שילוב טכנולוגיות בלמידה של בית הספר לחינוך, בשיתוף עם דוקטור אלה ברונשטיין מהיחידה לקידום איכות ההוראה בפקולטה לרפואה כאן באוניברסיטת תל אביב. המחקר עוסק בתפיסות הסטודנטים לגבי הוראה מקוונת בתקופת משבר הקורונה. הגורמים המקדמים והמעכבים בראיית הסטודנטים את אפקטיביות הלמידה ואת יכולתם ללמוד מרחוק. בואו נתחיל. אז אני אציג לכם רגע את המטרות כדי שזה יהיה קצת יותר בזריזות. אז הרעיון היה באמת to catch the moment, באמת לראות מה קורה תוך כדי שזה קורה. רצינו לתאר את התהליכים שעוברים בחודשי המשבר הראשונים במוסדות להשכלה גבוהה, מנקודת מבטם של הסטודנטים. בראייה ככה שתמונת המצב שנקבל תסייע למקבלי החלטות בתכנון הלמידה בעתיד, גם תוך כדי המשבר שזה עדיין איתנו, וגם בראייה רחבה יותר, שהיא בעצם יכולה להתייחס ללמידה מקוונת בעתיד, גם בעיתות רגילות, לא רק בעיתות משבר. המתודולוגיה שהשתמשנו בה בעצם הייתה שאלון פתוח. הרעיון היה באמת לקבל את הקולות האותנטיים, לא רצינו להכתיב מראש בחירה בין אפשרויות שונות, ושאלנו את הסטודנטים מה היה טוב בלמידה המקוונת, שיתארו לנו אירועי למידה שהיו מועילים, אפקטיביים, וכאלה שפחות, וינסו ממש לדייק ולספר לנו לגורמים שהועילו או לא הועילו להם במהלך הלמידה. קיבלנו מ-183 סטודנטים שענו מעל 1,000 תגובות. סיווגנו אותם לתמות בולטות, ניסינו בתוך כל התגובות לקודד תמות בולטות, ואחר כך סיווגנו אותם על פי ממדי הערכה ללמידה מקוונת. רגע, נזיז את זה מכאן כדי שתוכלו לראות. שנייה, נלך אחורה רגע.
הרעיון היה בעצם להשתמש ב-critical success factor, שנמצאו במחקרים קודמים שעסקו בתהליכים של הטמעה של למידה מרחוק או אימוץ של למידה מרחוק. חמשת הממדים הם קודם כל הלומד, החוויה שלו, הצרכים שלו, המאפיינים שלו שקשורים ללמידה. הממד השני הוא המרצה, היכולות של המרצה בהוראה, האופן שהוא מעביר את הדברים, ההכשרה שהוא קיבל והניסיון שלו. הממד השלישי הוא הקורס, תכני הלימוד, המבנה, הפדגוגיה שנעשה בשימוש. הממד הרביעי הוא סביבת הלמידה, שזה גם הסביבה שפיזית לומדים בה, עד כמה הסטודנט יכול לייצר לעצמו סביבת למידה שמאפשרת למידה אפקטיבית. וגם ההיבטים הטכנולוגיים, תשתית האינטרנט, האפליקציות שהוא משתמש בהם, הציוד שהוא עומד לרשותו וכך הלאה. המימד החמישי הוא הארגון בעצם, האוניברסיטה במקרה שלנו, עד כמה היא תורמת ללמידה, עד כמה באופן שהיא מכשירה את המרצים, תומכת בהם, המדיניות שהיא מכתיבה, המגבלות שהיא שמה, עד כמה הדברים האלה תורמים או מעכבים ללמידה. אז בעצם את כל התמות שמצאנו, סיווגנו על פי חמשת הגורמים האלה, ועל מנת לראות את הממצאים שלנו, נחזור לסרטון של אורית. רגע, שנייה, סליחה על המעברים בתוך כדי. בואו ניקח את זה קדימה. ונשמע את אורית. שם מייחסי. שנייה, סליחה. האופן שהוא חווה את הלמידה, כדי להקים את התשובות שלהם, הם מייחסים בעיקר לעצמם, אפשר לראות שהסטודנט, אפשר לראות שהסטודנט זוכה לטיפה יותר התייחסויות, כשפה חשוב לציין כגורם מעיל את הגמישות, גם בקצב הלימוד וגם בזמן ובמקום, תשובה שעלתה לא פעם, הם הרגישו שיש להם מענה ללקויות ולקשיים, והם גם דיברו על רמת ריכוז. אנחנו נזכור את רמת הריכוז הזאת, שנגיע גם לגורמים מעכבים, כי היו כאלה שדווקא חוו את זה אחרת. מבחינת המרצה, היו סטודנטים שראו בשיתוף במהלך השיעור, השיעור הסינכרוני משהו טוב, הרגישו שיש להם תקשורת עם הסגל, וסך הכל חשו שיש העברה טובה של החומר. תכני הלימוד המון ציינו את ההקלטות כמשהו מועיל וטוב, העובדה שאפשר גם אחרי זה לחזור ולצפות בו, תכנים נוספים שהם קיבלו בזכות הלמידה המקוונת, וגם התקשורת עם הסטודנטים. מבחינת סביבת הלמידה, אז היה פה חיסכון בזמן ובכסף, מכיוון שלא נדרשת הגעה, ומבחינת הארגון, זאת אומרת האוניברסיטה, מספר לא מבוטל של סטודנטים העלו את העובדה שעצם זה שהם יכולים להשלים את התואר, זה נקודה מועילה וחשובה עבורה. אם אנחנו עוברים לגורמים המעכבים, אנחנו יכולים להסתכל, בטח ובטח ביחס לגורמים המועילים, שפה היו היבטים רבים יותר. גם מבחינת הסטודנט, הם דיווחו על קשיי הסתגלות, היעדר מוטיבציה, אותו ריכוז שחלקם ציינו כמשהו מועיל, אנחנו יכולים לראות אותו פה ככאלה שגם ציינו את הקושי שלהם בלהתרכז בלמידה המקוונת. חלקם דיווחו על... הם לא דיווחו ישירות על היעדר SRL, אבל אנחנו זיהינו את זה כהיעדר היכולות האלה, SRL זה Self-Regulated Learning, זאת אומרת למידה במוכוונות עצמית, סוג יכולת שנדרשת מאוד כאשר לומדים מקוון ועצמאית. מבחינת המרצה הם דיווחו על עומס שנוצר, הם דיווחו על ירידה באיכות ההוראה, יכול להיות שזה גם קשור להיעדר הניסיון וקשיים הטכניים, שהמרצים התמודדו איתם, דיברו על העלאת התכנים בזמן, חשוב להם. מבחינת תכני הלימוד, דיווחו פה על דווקא חוסר מענה ללקויות, היו כאלה שאמרו שקשה להם ללמוד מההקלטות, הרבה דיברו על זה שהם מעדיפים בעצם למידה face to face, במקוונת הם לא הצליחו להגיע לאותם מקומות, רצף הלמידה שלהם נפגע, מבחינת סביבת הלמידה הם דיווחו על שחסרה אווירה לימודית, ותקלות טכניות, נקודה שעלתה המון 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 בקרב הסטודנטים כגורם מעכב. מבחינת הארגון,
הם דיברו על אי-בהירות מבחינת המצב שבו הם נמצאים בתואר. שוב פעם אנחנו נציין שזו תקופת חירום, זאת אומרת אי-בהירות הפיינה את כל התקופה, לאו דווקא באוניברסיטה, אבל הם חוו את זה גם ככה. חשו שאין הבנה על הקשיים שהתקופה הזאת הביאה איתה, ועלו גם טענות על החיוב בשימוש במצלמות, חלק לא עליהם נוח עם זה, והדרישה לא התאים עליהם. בואו נעבור רגע חזרה למצגת. נגיד שתי דקות. כן, בסדר, גמור. השתמשנו בשלום פתוח, באמת כדי לקבל תמונת מצב אותנטי. אוקיי, אני רוצה להציג לכם את המספרים בעצם שמצאנו. מבחינת החלוקה לחמשת הממדים שציינו, ראינו שהממד של הלומד כלל הרבה יותר גורמים מועילים, זאת אומרת, הגורמים שקשורים לקצב הלמידה, נוחות הלמידה, כל הדברים האלה היו כולם קשורים ללומד וראינו הרבה מאוד התייחסויות אליהם. אתם רואים שלגבי הגורמים המעכבים, ההתייחסויות היו מה שקראנו חיצוניות, המרצה, תכני הלימוד, הסביבה והארגון, כאשר בעיקר המרצה, בכל מה שקשור למרצה, ראינו הרבה מאוד הגדים והתייחסות לגורמים מעכבים, בעיקר למה שקשור לחוסר הניסיון וההתמודדות הפחות טובה של חלק גדול מהמרצים עם ההוראה מרחוק ועם הטכנולוגיה. רצינו גם ככה במבט חטוף אחד, שתראו את ההצעות לשיפור. הן קשורות כמובן מהר, מיד להיו. הם דיברו על התמקצעות של המרצים בהקשר של הסגל, דיברו על האוניברסיטה, כיצד היא צריכה לתמוך במרצים, לתת מענה לקשיים טכניים. והיה הגד אחד שחשבנו שנכון לציין אותו, שמישהו אמר, אני מציע לחדול מלמידה בתקופת משבר. גם זה היה, סיינו אותו כאן, כהצעה לשיפור. וכמובן, כל מה שקשור לתכני הלימוד, הקלטה מראש של השיעורים ועריכה שלהם, לא רק שיעורים סינכרונים, מענה לתכנים מעשיים ותרגולים, זה נקודה שעלתה הרבה מאוד, בעיקר מקרב סטודנטים מפקולטות הנדסיות, מפקולטה לרפואה. דיברו על צורך בכלי הערכה שמתאימים ללמידה מרחוק, והיו שביקשו כלים למעקב אחרי הלמידה. זהו, נקצר כאן, הסרטון ישנו ברשת, אז תוכלו לראות אותו, ואני אשמח לענות לשאלות, או אם תרצו להתייחס למה שעלה במחקר. חגית, תודה רבה, ותודה על הגמישות משעה 1:30 בלילה להכין את עצמך לעשר. אני גיליתי את זה בבוקר, לא יכולתי הרע ב1:30. אוקיי, אז כל הכבוד. ואנחנו נעשה את סשן השאלות בסוף, כי אני לא רוצה למצוא את עצמנו במצב שמישהו לא מספיק לדבר. אז תרשמו לכם את השאלות להרצאה הראשונה, ואנחנו נעבור להרצאה השנייה של חגית מישר טל ואריאלה לונברג, איום, הזדמנות, הצלחה וכישלון, רגשות מרצים כלפי ההוראה מרחוק בתקופת הקורונה. תציג דוקטור חגית מיטל, ראש התוכנית לתואר ראשון בטכנולוגיות למידה במכון הטכנולוגי בחולון. חגית מרצה בתואר הראשון והשני בטכנולוגיות למידה במכון, חוקרת בתחומי למידה מרחוק מקוונת, למידה ניידת ולמידה ברשתות חברתיות. בשנה האחרונה מתמקדת גם בנושא של רגשות כלפי אימוץ ושימוש בטכנולוגיה. אז חגית, בבקשה. חגית, לא שומעים אותך. עדיין את במיוט, כן. עכשיו כבר לא, יופי. אז בוקר טוב לכולם, אני מקווה שאתם גם רואים וגם שומעים. וכן, אני רציתי לשתף אתכם באיזה שהם ממצאים ראשונים ממחקר שאריאלה לבנברג ואני ביצענו בתחילת תקופת הקורונה, עם המעבר המהיר מלמידה רגילה בכיתה הפרונטלית ללמידה מרחוק, כאשר הדגש שלנו היה באמת על התגובה הרגשית של מרצים כלפי השינוי הזה, ואיך זה בעצם משפיע בסופו של דבר על הנכונות שלהם בעתיד גם לעשות שימוש בטכנולוגיות האלה, מתוך הנחה, ואנחנו יודעים שאנחנו מנסים כבר שנים רבות, ויש הרבה מאוד מאמצים ומושקעים הרבה מאוד משאבים,
בהכנסה של הטכנולוגיה של הלמידה מרחוק והלמידה מקוונת לאקדמיה, והרבה פעמים בהרבה התנגדות. ואין ספק שההתנסות הזאת מצד אחד יוצרת חשיפה ענקית והתנסות שאנשים קפצו למים גם אם הם לא חשבו שהם יעשו את זה לעולם, אבל בתנאים המסוימים והמיוחדים של התקופה, של הקורונה, עם כל החרדה והמצב המיוחד שהתרחש לפניו, אז התנאים הם לא אידיאליים. ומה שרצינו לבדוק זה בעצם איך כל החוויה הזאת משפיעה על המרצים, ואיך היא בעצם, או האם אנחנו יכולים לנבא איזה שהם פרמטרים שיעזרו לנו לבחון את השאלה של מה תהיה העמדה שלהם בעתיד. אז למה רגשות? אתם יכולים לשאול, וזו שאלה שבהחלט אני יכולה להבין, כי בדרך כלל כשאנחנו מדברים על אימות של טכנולוגיה, אימות של פדגוגיה, אימות של שינוי, אנחנו מדברים עליו במושגים רציונליים, אנחנו מדברים עליהם דרך תיאוריות שאנחנו מכירים, שעוסקים בקבלה של החלטות על בסיס רציונלי, התיאוריה של ה-planned behavior, או התיאוריה של ה-reasoned action, טעם, שהיא התיאוריה שאנחנו משתמשים בה כדי להבין אימות של טכנולוגיה, היא בעצם מבוססת על רעיונות שיש לנו כאן תהליכים שהם לא רגשיים, אלא מאוד מאוד קוגניטיביים, מאוד מאוד רציונליים. אבל אנחנו יודעים שבעצם זה לא כאן, לאו דווקא כך. יש היום הרבה מאוד חוקרים אחרים שבוחנים את הנושא של התיאוריות, של האירועים הרגשיים וההשפעה שלהם, גם בעבודה, גם בחיי היומיום. ובעצם אנחנו יכולים לבחון את הסוגיה הזו דרך האלמנט הרגשי שמשאיר בנו חותם מאוד עמוק, הרבה פעמים הוא לא מודע, אבל בעצם הוא זה שיוצר אצלנו את העמדה. אז זו דוגמה אחת לתיאוריה שאנחנו מתבססים עליה, ומתוכה אני רוצה להציג את התיאוריה היותר מורכבת שעליה התבססנו, תיאוריה שמבוססת על בגוזי, שמדבר על זה שאנחנו מפתחים איזשהו רגש כלפי אירועים ושינויים, גם לפני האירוע, פרי האירוע, באופן שבו האירוע, שאנחנו מצפים שהאירוע ישפיע אלינו, וגם פוסט האירוע, כלומר, בדרך שבו אנחנו רואים את עצמנו לאחר מכן מושפעים ממנו, כאשר במצב של פרי אירוע, אז יש לנו שתי תגובות בסיסיות, או שאנחנו רואים את האירוע כהזדמנות או כאיום, ולפי זה אנחנו מפתחים רגשות, אם זה הזדמנות, אז הרגשות יהיו חיוביים, אם זה איום, יהיו לנו רגשות שליליים, ובהתאם לכך, אנחנו, התגובה שלנו תהיה או תגובה של קבלה של השינוי, של האירוע, או התנגדות והתגוננות ממנו. אחרי האירוע, או תוך כדי האירוע, אנחנו בוחנים את עצמנו לאור השאלה, האם זה הצלחה או כישלון מבחינתנו, השינוי הזה שהתרחש, ושוב, יש לנו רגשות חיוביים ושליליים, שמצד אחד או שרוצים לשמר את המצב, או שרוצים לשנות אותו ולהתאים אותו לכך שלא נחזור על הכישלון הזה. אז לאור התיאוריה הזאת בעצם פיתחנו איזושהי טקסונומיה של רגשות, רגשות של לפני ואחרי, של ציפייה ותוצאה, של הזדמנות ואיום, ואתם יכולים לראות את הרגשות. למשל, בהקשר של ציפייה, אז הרגשות הן תהיינה ציפייה, התפעלות, תקווה, התלהבות, ובהקשר של כישלון זה יהיה כעס, תסכול, אכזבה או מטרד, אני לא אעבור על הכל, אתם יכולים לראות את זה. ומה שעשינו בעצם, שאלנו מרצים באקדמיה הישראלית, איזה רגשות הם פיתחו כלפי התהליך הזה? עכשיו, היות ואנחנו מדברים על תהליך שהוא תהליך בזק, מיידי, המעבר הזה מציפייה לתוצאה הוא מאוד מבלבל, כי אנחנו נמצאים, היינו, ועשינו זה שלושה שבועות מתחילת הסגר, ממש אחרי פסח, אז התקופה הזאת הייתה מאוד מאוד אינטנסיבית, ולכן לא יכולנו להפריד בין ציפייה ותוצאה, וראינו את הכל ביחד, וציפינו גם שתהיינה רגשות מכל הסוגים.
ומה שאתם רואים כאן, זה בעצם את המודל של המחקר. ניסינו לבחון ולהסביר את סוגי הרגשות שפיתחו המרצים, איום, הזדמנות, הצלחה או כישלון, ולהסביר אותם לאור משתנים בלתי תלויים של ניסיון קודם והדרכה, ניסיון קודם בתקופת הקורונה וניסיון בתוך תקופת הקורונה, תפיסת שליטה בהוראה המקוונת הסינכרונית, מידת החרדה, שהייתה כי אלה מאפיינים של המצב עצמו שבו היינו נמצאנו כולנו, והסוגיה שהיא גם קשורה להיבטים סביבתיים ומצביים, העובדה שאנחנו שהיינו עם ילדים או בלי ילדים בבית, האם יש לכך, הייתה לכך גם השפעה על החוויה הרגשית שחוו המורים, המרצים, במטרה בסופו של דבר להסביר את הנכונות ללמד באופן מקוון בעתיד, איך זה בסופו של דבר יבוא לידי ביטוי, כי יותר חשוב מאשר החוויה החד פעמית או המתמשכת, אבל המוגדרת בזמן של המשבר עצמו, זה מה תהיה ההשפעה של זה בעתיד. ופה אתם יכולים לראות את הרגשות שהמרצים פיתחו כלפי ההוראה בתקופה הזאת, ואתם יכולים לראות שהרגשות של ההצלחה וההזדמנות הם יותר גבוהים משל האיום ושל הכישלון, שזה דווקא ממצא מאוד אופטימי. אפשר להבין את זה בכל מיני דרכים, אני אציע כמה דברים שאני חושבת, לפחות מאיך שאני רואה את הדברים, או שאני ואריאלה שדנו בממצאים האלה, ולאור מחקרים שנעשו בתחום של למידה בשעת חירום, עצם העובדה שהצלחנו לקיים את ההוראה בתקופת החירום, להמשיך ולספק את הסחורה שלנו, לא לשבת בבית מובטלים, ולתת לסטודנטים את הפתרונות שהם היו צריכים, זה כבר נתן תחושה של הצלחה. לא בטוחה שההצלחה הזאת תחזיק לאורך זמן, ועוד מעט אנחנו נראה גם את זה. רצינו לבדוק את הניסיון הקודם ואיך זה קשור לתחושת ההצלחה, ואתם יכולים לראות כאן שהניסיון הקודם היה קשור לתחושה של הזדמנות והצלחה, אבל לא לאיום וכישלון. כלומר, גם מי שהיה לו, לא היה לו ניסיון קודם, יכול להיות שתחושת ההזדמנות וההצלחה שלו היו נמוכים יותר, אבל תחושת האיום והכישלון לא היו קיימים, כלומר, זה לא היה קשור לזה. התחושה של האיום והכישלון קשורים לדברים אחרים, כמו שנראה עוד מעט. אז באמת, אחד הדברים שרצינו לבדוק זה את הקשר של זה לתפיסת השליטה במיומנויות ההוראה, ואנחנו יכולים לראות שבסך הכל תפיסת השליטה הייתה גבוהה של המרצים. המרצים הרגישו שהם שולטים, חגית, שתי דקות, בסדר? בסדר, אז זה לא יארך יותר. המרצים העריכו שהם שולטים בטכנולוגיה, אבל כשמסתכלים על האופן שמדדנו את זה, אנחנו רואים שככל שאנחנו עוברים לשימוש שהוא יותר מורכב, אז דווקא שם הם כבר הרגישו שהם פחות שולטים. וזה גם אומר משהו על תפיסת השליטה בתקופה הזאת. זאת אומרת, מה נתפס כשליטה בטכנולוגיה? מספיק היה שהרגשתי שיש לי ביטחון בהפעלת הטכנולוגיה, שזה ייתן לי ביטחון. אנחנו רואים פה מבחינת תפיסת השליטה שאכן יש קשר מאוד מאוד חזק גם לאיום וגם להזדמנות, גם להצלחה וגם לכישלון, בהתאמה, קשר עולה וקשר יורד. הרגשות כשבדקנו אותם ביחס לחרדה כללית, ראינו שבאמת השפיעו על הרגשות השליליים, על הצד השלילי של הרגשות, על איום וכישלון. ככל שבאמת הייתי יותר בחרדה, אז הסיכוי שחשתי כישלון ואיום יותר גבוה. והילדים בבית השפיעו בייחוד על תחושת ההצלחה. ככל שהיו לי יותר ילדים בבית, התחושה הייתה יותר גבוהה, ואתם רואים שיש לכם פה הבדל מובהק בין שתי הקבוצות, עם ילדים ובלי לילדים. לפני שאני עוברת על המסקנות, אני רוצה להגיד מה הלאה, כי אמרנו שלא מספיק רק לבדוק מה קרה עכשיו, אלא בעצם איך זה יכול לנבא את מה שיהיה בעתיד.
וכאן אתם יכולים לראות איזה מהמשתנים שבדקנו ניבאו את הנכונות ללמד באופן מקוון. תפיסת השליטה במיומנויות, שהייה עם או בלי ילדים בבית, הזדמנות וכישלון, הם שניבאו את הנכונות ללמד באופן מקוון. לא תחושת האיום שחשו המורים, וגם לא תחושת ההצלחה, הזכרתי את זה בהתחלה, הם לא מנבאים, כי זה משהו, אני מניחה או אני מסבירה את זה בצורה שזה משהו מאוד מקומי ועכשווי ותלוי סיטואציה. לעומת זאת, התפיסה של ההזדמנות היא תפיסה לטווח ארוך, ראייה לעתיד, בעוד שאם באמת נכשלתי, אז יהיה לזה הרבה מאוד השפעה על הנכונות שלי ללמד באופן מקוון בעתיד. אותו דבר עם תפיסת השליטה במיומנויות, היא מחזקת כמובן, ושהייה בבית עם הילדים. ברור לי שהילדים יישארו בבית גם אחרי התקופה הזו, והם יהיו שם, ומי שיש לו ילדים יותר קשה לו ללמד בצורה מקוונת גם בעיתות שגרה. אז מכאן אנחנו נחזור רגע למסקנות, אם יש לנו זמן, ואם לא, אז תקרו בעצמכם. רוב המרצים חוו את המעבר כהצלחה, הרגשה, ודיברנו על זה שזה יכול להיות ביטוי למצב הישרדותי שבו הם שהו. ההצלחה הזאת נמצאה קשורה למידת הניסיון הקודם ולתפיסת השליטה. תפיסת השליטה גם השפיעה על תפיסת האיום והחרדה, מי שלא הייתה לו, שליטה בעצם זה פגע לו בתחושת ההצלחה ויצר לו תחושה של כישלון, שזה לא אותו דבר הצלחה וכישלון, שימו לב. והמאפיינים הסביבתיים תרמו מחד לתחושת כישלון ומעידך גם לתחושת הצלחה. ואלה שנתפסו כאלה שיכולים להתמיד, להמשיך לטווח ארוך, גם בעצם ינבאו את הנכונות לעשות בהם שימוש בעתיד. זהו, עד כאן. לא שומעים איתך מירי, את לא פתחת את המיקרופון. כן, תודה רבה חגית, גם על המצגת שקיבלת עליה מחמאות בצ'אט, וגם על התוצאות המעניינות, ואנחנו נעבור כעת להרצאה הבאה של דוקטור אולג'אן גולדשטיין, על הוראה מקוונת מרחוק בעת משבר נגיף הקורונה, כמובן, חוויות מורים בבית הספר. אני מחפשת את מה שדוקטור אולג'אן גולדשטיין. זה מיני, אז בסדר גמור, הצגת מצוין. אז אני רק אגיד שדוקטור אולג'אן גולדשטיין מבחינתי היא מושא להערצה, עמיתה ממכללת קיי, גם מרצה מרתקת וגם חוקרת טובה מאוד, ואנחנו נשמע את הממצאים שלה, אז בבקשה אולג'אן. תודה מירי, תודה לכולם. האמת, הכנס הזה הזכיר לי מה שקרה לפני 20 שנה במכון מופת, הכנס המקוון הראשון בהכשרת מורים, אני חושבת שגם היה הכנס הראשון בישראל מקוון, ומירי ואני בעצם היינו בין אלה שארגנו את הכנס, ואחר כך גם סמדר ברטל ותמי ספרט הצטרפו לארגון כנסים הבאים, היו שם שלושה, נכון? ובסך הכל, המצב היום הוא הרבה יותר מתקדם לעומת 20 שנה, כאשר סבלנו כל דקה מבעיות טכניות. אוקיי, אז אני עכשיו מנסה לעשות את ה... עד שאולג'אן עושה שר למצגת, אני רק אגיד שהמרצה דיבר דרך הטלפון לסרבר, והצ'אט היה במקום אחד והמצגת במקום שני, ואי אפשר היה לדבר בכזאת חופשיות כמו שאנחנו מדברים כעת. אז בבקשה, אולג'אן. אני אולג'אן גולדשטיין, מרצה במכללת קיי בבאר שבע. שומעים? בהרצאה שלי... כן, כן. תוצאות המחקר שערכתי, והוא בדק את חוויות המורים במשבר הקורונה. בעקבות משבר הקורונה, אתם ואני וכל המורים ומרצים בישראל ובכל העולם, עברנו מהוראה פנים מול פנים להוראה מרחוק, ונאלצנו ללמד מרחוק ללא הכנה מראש. למעשה, הוראה מקוונת מרחוק היא דורשת הרבה הכנות. קודם כל צריך לתכנן את
ולהכין את התכנים, להתאים לאוכלוסיות של תלמידים, לחשוב על סוגי פעילויות, סינכרוניות, אסינכרוניות, לחשוב מה תהיה מעורבות המורה, תהליך הלמידה, ולהחליט את לגבי הערוצי תקשורת בין המורים לתלמידים, בין התלמידים לבין עצמם. עניין של הערכה מאוד מאוד חשוב, צריך להחליט איך אנחנו בונים את הערכה, וכמובן מאוד חשוב גם לבחור נכון את מערכת לניהול למידה. למעשה, ההכנה של קורס כזה בעולם מרחוק דורש זמן לפחות חצי שנה. ומה שקרה בפועל, זמן ההכנה למורים היה אפס, הם לא היו מוכשרים, וגם מערכת לא הייתה מוכנה. דבר זה גרם לכך שמורים רבים העתיקו את דפוסי הוראה מסורתית, שאנחנו נוהגים להשתמש בכיתה פנים מול פנים, להוראה מקוונת. וזה יצר עומס רב, כי לשבת 6 שעות מול המסך, כמו שהתלמידים שלנו יושבים בבית ספר, או שבמכללה, או שבאוניברסיטה, זה התברר שזה מאוד קשה, זה מעמיס גם על התלמידים וגם על המורים. הוראה סינכרונית, היא דורשת מתן משימות, זה עוד פעם עומס, כן, שצריך לבדוק את המשימות האלה. לכן מורים סבלו רבות בתחילת המשבר הקורונה, במיוחד שהם היו צריכים ללמד מהבית, בסביבה של הילדים במשפחה. ואם מדובר על הסטודנטים שלי שהם לומדים בתואר שני, הם מורים שרבים היו מעורבים בהוראה מקוונת מרחוק, אבל בנוסף לכך הם היו גם צריכים ללמוד מרחוק, שזה גם מעניס עליהם מאוד. אז שמעתי מהסטודנטים שלי תלונות וביטויי רגש מאוד מאוד קשים, הם היו מתוסכלים, הם ממש היו עייפים כל הזמן, ואז החלטתי שמאוד חשוב לחקור את החוויות שלהם במעבר הזה להוראה ולמידה מרחוק. אז מטרת המחקר שלי היא באמת לחקור את החוויות שלהם בהיבטים שונים, רגשיים, פדגוגיים, טכניים וניהוליים. המחקר הוא בעצם מחקר משולב, שיטות מחקר איכותניות וכמותיות. השתתפו 80 מורים, שהם סטודנטים ובוגרים של תואר שני במכללה לחינוך. אז לכן גם חשוב לקחת בחשבון שיש פה מגבלה, ואין להכליל על כלל לאוכלוסיית המורים את הממצאי המחקר שלי. אני השתמשתי ברעיון, וריאנתי 11 מורים, ושאלון שנענו לה 80 מורים. השארת המחקר ומשתנים. אני יצאתי מהנחה שמסוגלות המורים תלויה במספר משתנים. המיומנויות שלהם בהוראה מקוונת, על עשייה שלהם בפועל, דרכי הוראה שהם משתמשים, דרכי תקשורת שהם יוצרים עם התלמידים, ריבוי סביבות שהם יודעים להשתמש, עמדות שלהם, וגם מצב רגשי שלהם, אבל חשוב גם לקחת בחשבון את התשתיות שיש בבית, ותשתיות ותמיכה שהמורים יוכלו לקבל מבית הספר. אז בשאלון היו 21 שאלות, 8 שאלות על רקע דמוגרפי, 4 שאלות פתוחות, ובדיקת השאלון הראתה שהשאלון תקף ומהימן. ועכשיו נעבור לממצאים. כמו שהזכרתי לפני כן, המצב הרגשי של הסטודנטים שהם מורים בפועל מאוד הדאיג אותי, לכן השאלה הראשונה בשאלון התייחסה למידת הסכמה עם הרגשות חיוביים ושליליים. רגשות חיוביים, אתגר, מסוגלות, גאווה אישית, ביטחון, ורגשות שליליים, תסכול, עצבנות, כעס וחוסר אונים. עומס ועייפות אפשר לייחס גם לרגשות שליליים. ממוצעים, אנחנו רואים כאן את הממוצעים בין 3-4, כאשר 4 זאת הסכמה, ו5 הסכמה מוחלטת. לעומת זאת, ברגשות שליליים אנחנו רואים נטייה לאי הסכמה, כאשר 2 זה אי הסכמה, 1 אז אי הסכמה מוחלטת, והממוצעים כאן בין 2-3. באופן כללי אפשר להגיד שסטודנטים תלם נטייה לרגשות חיוביים לעומת רגשות שליליים. שאלה אחרת התייחסה לדרכי הוראה, וכאן אנחנו רואים את התוצאות השאלון. יש פה מגוון דרכי הוראה שהמורים השתמשו, וביניהם בולט ביותר הפניה לסרטונים ואתרי תוכן. לאחר מכן מורים השתמשו בתרגילים דיגיטליים והפניות למשחקים דיגיטליים. בדיקת משימות גם העסיקה את המורים, והם גם נתנו משוב מילולי למשימות. יחד עם זאת, פעילות חקר ופעילות למידה שיתופית היו פחות בולטים, רק כ-30% של המורים העידו על הסוג כזה של פעילויות. הם גם הפיקו סרטונים, אבל רק מעטים. סביבות הוראה,
בולט מאוד שימוש בוואטסאפ, 90% של המורים השתמשו בסביבה הזו. הם גם השתמשו בהוראה הסינכרונית, נעשה שימוש רב בכלים של גוגל, בגוגל פורמס, כ-73%, קצת פחות לגוגל פורמס. המורים השתמשו גם באתרי תוכן, אתרי בית הספר, ומעטים השתמשו בפדלטים, בלוגים וויקי. כדי לבדוק את הגורמים המנבים את המסוגלות של המורים להוראה מקוונת, עשיתי מבחן רגרסיה ליניארית מרובה, ונמצא שונות מוסברת די גבוהה, 72%, כאשר המשתנה התלוי זה המסוגלות, זה הביא השרת המחאה, ושלושה גורמים היו גורמים מנבים. גורם המשמעותי יותר זה מיומנויות בהוראה מקוונת, לאחר מכן תקשורת עם התלמידים, ובמקום השלישי תמיכה בתשתיות בבית הספר. בקבוצה של הסטודנטים בבוגרים יש לנו כמעט חצי-חצי נציגים של המגזר היהודי והבדואי. כאן אנחנו רואים את ההשוואה בין הממוצעים באמצעות מבחן הנובה של כל המשתנים. למעשה מצאתי כאן הבדלים מובהקים בחמישה משתנים. קודם כל מסוגלות. אנחנו רואים כאן הבדל של 0.63, כאשר כל יחידה זה דירוג במידת הסכמה. הממוצע הוא קרוב לניטרלי, לעומת הממוצע של יהודים, זה קרוב להסכמה. אנחנו רואים הבדל משמעותי בתמיכה ובתשתיות בבתי ספר. גם המצב הרגשות במגזר הבדואי הם בממוצע ניטרלי, יש פה לשני הכיוונים, לעומת זאת, במגזר היהודי זה יותר הסכמה, רגשות חיוביים. שני משתנים, תקשורת עם תלמידים בריבוי סביבות, וגם כאן אנחנו רואים הבדלים די רציניים בין שני מגזרים. המסקנה עם כך שילדים רבים במגזר הבדואי הפסידו לימודים בתקופת הקורונה. זאת אומרת, יש פה הפסד מאוד רציני וחשוב מאוד למצוא דרך לטפל, במיוחד שצפויה עוד גל שני או שלישי. המסקנות הכלליות מתוך המחקר, כמו שעכשיו הזכרתי, ייתכן מאוד שתף השנפאה לשנת הלימודים גם תהיה מורכבת, ולכן מאוד חשוב להיערך היטב לקראת השנה הבאה. קודם כל, להצטייד בציוד ולהכין את התשתיות, גם בבתים של המורים וגם בבתי ספר, כי מה שהתברר בתקופת הקורונה, המחשבים ומצלמות, הם נעלמו ממש בשבוע הראשון של המשבר. לכן מאוד חשוב לנצל את הזמן כאשר הציודים האלה הם מסופקים ולהצטייד. חשוב מאוד גם לחשוב על מערך תמיכה טכנית, פדגוגית וגם מנהלית. צריך לארגן הכשרה להוראה מקוונת, לחשוף את המורים גם לדרכי הוראה מיטבית וגם לסביבות הוראה, להכין תכנים דיגיטליים ולחשוב גם על הסדירויות. יכול להיות בהוראה מקוונת מרחוק, רצו שהלמידה תהיה ממוקדת באיזשהו נושא יום אחד, לעשות איזשהו תהליך של הוראה מודולרית, כדי שגם המורים וגם התלמידים יהיו ממש מרוכזים. אז בהצלחה לכולנו בשנה הבאה, ובתקווה שהיא לא תהיה משובשת כזאת כמו שהשנה. תודה. אולג'אן, תודה רבה. אנחנו לאט לאט באמת נעשים חכמים יותר, לומדים יותר, כל הרצאה תוקפת בכיוון אחר, ואני אזמין כעת להרצאה במחקר שבו אני שותפה, של מנאל יזבק אבו אחמד ורויטל כהן, בנושא של כנס מקוון בעידן הקורונה בשירות ההוראה המקוונת. מנאל יזבק אבו אחמד היא מרצה ומדריכה פדגוגית בחוג לאנגלית במכללת סכנין וחברת הנהלה במרכז טק, מומחית בהוראת אסטרטגיות בסביבה רב תרבותית ויחסים בינלאומיים, תחומי המחקר למידה שיתופית ורב תרבותיות בסביבות מתקדמות, הבנת האחר ושינוי עמדות. רויטל, חברת סגל בקריה האקדמית אונו, מרצה ומנהלת אקדמית של ה-BA בחינוך וחברה בקמפוסים החרדיים, מנהלת תוכנית המצטיינים בתואר השני, חברת הנהלה במרכז טק, וגם מרצה בקורס סביבות למידה מתקדמות ובקורס הבינלאומי ליוזמות חינוכיות, תואר שלישי במנהל עסקים וטכנולוגיות מידע, וחוקרת בתחום של טכנולוגיות למידה. אז בבקשה. סליחה רגע, הערה, מירי, כשאת מדברת, תתרחקי בבקשה מהמיקרופון, כי כל פי וטט וצדי נשמע כמו יריית תותח. אוקיי, תודה. זה נשמע ככה יותר טוב? כן, צריך להגביר את הכל, אבל. אוקיי, טוב, זה פעם ראשונה שאני מקבלת את ההערה הזאת, אבל תודה.
אוקיי, תודה מירי, בוקר טוב לכולם. עכשיו לא שמעו אותך, מירי. כן, okay. בוקר טוב לכולם. אנחנו פשוט מדברים על כנס מקוון שאנחנו עושים זה כבר 11 שנה, זה לא בגלל הקורונה. זה יום בינלאומי מקוון שבדרך כלל נופל באותו, ביום היום הבינלאומי למלחמה בגזענות. אז זה ממש בעלייה, יש לנו כל שנה יותר ויותר משתתפים. שזה ממש נושא שמייקה, וזה כנס מקוון, זה חינמי, זה כל אנשים יכולים להשתתף פה, וכמו שמירי ואולג'ן אמרו, כל שנה עובדים בפלטפורמה אחרת, וזה נעשה יותר קל כל פעם, ויש לנו עכשיו את הזום, שזה באמת מאוד ידידותי לכל האורחים וכל משתתפים, אז אין כל כך הרבה בעיות טכניות כמו שלונה קודם. אז אנחנו רוצים לדבר על היום הבינלאומי של מרכז טק, שזה השנה הייתה 12 שנים ממש ברציפות. זה יום שמתחיל ב-9 עד 9 בערב, ששם יש שיתוף בין מכון מופת, סמינר קיבוצים, שיש תוכנית Tech for Schools, ויש גם שיתוף של משרד החינוך, גברת דנה פרידמן, וזה תמיד נופל, כמו שאמרתי, היום מלחמה בגזענות, וזה כולל תלמידי בית ספר, מורי בית ספר, סטודנטים במכללות, מרצים, קובעי מדיניות, ארגונים חברתיים בארץ ובעולם, כי אנחנו תמיד רוצים לדעת מה קורה בעולם גם. השנה, כל שנה יש לנו משתתפים, כמו שאמרתי, יותר ויותר משתתפים, השנה היה לנו משהו כמו 3,028 משתתפים. תלכי לזה של משתתפים, תעבירי. כן. אז השנה כאילו אנחנו מדברים על 3,028 שמתוכם נרשמו לכנס 26 מתעניינים. מתוך הנרשמים אנחנו, תחזרי אחורה בבקשה, רויטל, זה קשה שמישהו לא מעביר את השקפים. אז רצינו לבדוק השנה מה השפעת הכנס המקוון על הכשירות והמוכנות לאמץ למידה מקוונת, ומה השפעת הכנס המקוון על הוראה ולמידה המקוונת של המשתתפים. אז ראינו שהכנס ממש היה בשבוע, בראשון של הסגר, אז בגלל ככה תפס תשומת לב של הרבה משתתפים שרצו להשתתף, אז עברנו שאלון לכל מי שהשתתף ונרשם, מהם היה לנו שתי גרסאות, אחת באנגלית ואחת בעברית, בסך הכל היה לנו 176 משתתפים שענו על השאלון, שזה היה שאלון עמדות ושאלות פתוחות. השאלון התייחס למיומנויות הטכנולוגיות, לידע הפדגוגי ולהיבט הרגשי בהתאמה לסביבה המקוונת. והשאלות שלה, תעבירי עליה בבקשה. כן, אז רויטל, בבקשה, תמשיכי. אני חושבת שבספסנו אחד. כן. בדקנו את שיעור המרצים מבין המשיבים, היו הרבה מגוון מאוד רחב של מרצים מהארץ ומהעולם. סך הכל, שעבורם זה הייתה התנסות גם, התנסות בהוראה מקוונת. סך הכל, מסך כל המשיבים, 10% היו המרצים. הכנס דן בנושאים של רב תרבותיות. הנושא של הכנס הוא גם בנושא של טכנולוגיה, חינוך, רב תרבותיות. השנה הוא דן בנושא של מהדרה להכלה, כל הנושא כולל, כל הנושא גם של הדרה ברשת. ואם אנחנו מסתכלים בהיבט הרב תרבותי, אז אנחנו רואים שגם מקרב משתתפי הכנס וגם מקרב העונים על השאלון, אז אנחנו רואים שיש התפלגות מאוד יפה. 37% מוסלמים, 46% יהודים, יש נציגות גם לנוצרים, לדרוזים וכו'. במהלך הכנס היה לנו מאוד חשוב לדעת האם העונים על השאלון באמת השתתפו השתתפות משמעותית. אז רובם אכן השתתפו יותר משעתיים, המינימום היה בין שעה לשעתיים,
וחלק מאוד גדול, היו למעלה משלוש שעות, 36% בין 3-4 שעות, ו-14% בין 5-6 שעות, זאת אומרת שמרבית, למעלה ממחצית המשתתפים העונים על השאלון, השתתפו השתתפות מאוד משמעותית של מספר רב של שעות, שההשתתפות שלהם הייתה מאוד פעילה במגוון רחב של סשנים. בדקנו גם את הנושא של הניסיון ניסיון בהשתתפות בפעילות מקוונת קודמת, וראינו שאכן כבר כ-50% מהעונים על השאלונים השתתפו כבר באירועים מקוונים, כ-50 גם היו מורים או מרצים בכיתות מקוונות, כ-50% כבר השתתפו בכנסים מקוונים, וכ-30% השתתפו בלמידה בכיתה אסינכרונית, כ-10% לא השתתפו בכלל בפעילות מקוונת קודמת. היה לנו חשוב לדעת על כוונת ההשתתפות לאור ההשתתפות שלהם בכנס, מה ההשפעה על כוונת השתתפות באירועים מגוונים נוספים. אז למעלה מ-50% מעוניינים להשתתף שוב בכנסים מקוונים, כ-30% ללמוד בכיתה מקוונת, כ-20% ללמד בכיתה מקוונת, רק כ-8% לא רצו לאחר כנס להשתתף בכלל באירועים מקוונים. כ-28% השתתפו לפני כן בפעילות בכנסים מקוונים, לכן הם לא חשבו שהכנס הוא זה שהשפיע על כוונת ההשתתפות באירועים מקוונים. בסך הכל אנחנו רואים שהכנס השפיע על מגוון פעילויות מקוונות שהם מתעתדים לקחת בהם חלק. השפעת הכנס גם הייתה על כנסים מקוונים נוספים ועוד מגוון פעילויות, כמו שאתם רואים. המשתתפים הרגישו שהם צברו ניסיון ושזה יכול להשפיע עליהם גם בכוונות השתתפות בפעילויות מקוונות אחרות. רויטל, שתי דקות. אוקיי, אז אנחנו רואים מבחינת ההתפלגות של המיומנויות הטכנולוגיות, יש לנו מידה רבה של תפיסה של שליטה במיומנויות טכנולוגיות בתוכנות ובפתרון בעיות טכנולוגיות לאחר הכנס, והכנס גרם להם לחשיפה, השפיע עליהם על ידי זה שהוא חשף אותם לשיטות חדשות, שיפרו את הדעה לגבי למידה מקוונת, קיבלו ביטחון להשתתף כסטודנטים ועוד. הם ראו יתרון גדול בכנס, מעבר לניסיון שנרכש מהפעילות המקוונת, גם בלמידה עתידית ולהיות לומד בכיתה מקוונת. היה גם ניתוח איכותני של הגדים, שמההגדים עלה הרצון להשתתף בעתיד והחשיבות של הכנס בניתוח, בעצמה של תחושת המסוגלות שלהם לשימוש הן כסטודנטים והן כמרצים בהוראה מקוונת עתידית בעידן הקורונה. כפי שאמרנו, הכנס היה ממש בפרוץ עידן הקורונה, בשבוע שעברנו לעבוד מהבית. מירי. טוב, אז יש לי בדקה אחת לספר לכם שגם בדקנו את הקורלציות בין משתנים של תרומת הכנס, יתרונות הכנס, רמה פדגוגית וחרדה מהוראה מקוונת, וכפי שאתם רואים, יש קשר בין הרמה הטכנולוגית לרמה הפדגוגית, לבין העמדות על תרומת הכנס. ככל שהאנשים היו ברמה טכנולוגית ורמה פדגוגית יותר גבוהה, הם ראו יותר את יתרונות הכנס ואת תרומת הכנס, וכמובן אין לנו זמן לפרשנות, אז אנחנו נסיים בזה. אז השקף האחרון, ואנחנו באמת נמשיך עם המחקר הזה. ואנחנו נעבור להרצאה האחרונה שלנו.
ההרצאה האחרונה שלנו, הקול האישיותי והפדגוגי של הסטודנטים, מורים בהוראה, למידה והערכה, של תמי זייפרט, יעל יונדלר ומיכל הירשמן, שהם עמיתות שלי מסמינר הקיבוצים. דוקטור תמי זייפרט, שתציג עם הרצאה בחירה בתחום טכנולוגיות בחינוך במכללת סמינר הקיבוצים, מומחית ליישום וחקר סביבות חדשניות ופדגוגיה חדשנית בהוראה, מרצה בתואר השני בטכנולוגיה בהוראה, מנחה ומכשירה סגל אקדמי בהתמחות תכנון לימודים בעידן המידע במכון מופת. דוקטור יעל יונדלר היא מרצה בתוכנית לתואר שני בטכנולוגיה בחינוך, ותואר שני בהערכה בסמינר הקיבוצים, מובילה קהילת מרצים המלמדים בכיתות העתיד במכללה, וחברה בצוות פדגוגיה דיגיטלית, מומחית בהערכה החינוכית, אז בבקשה. תודה רבה מירי, ובאמת תודה לכל המציגים על הפסיפס היפה של המחקרים בזמן כל כך קצר שנעשו. אז כמה מילים על ה... על הקבוצה. אנחנו, כמו שחגית הציגה, אנחנו לקחנו באמת את העניין של ההזדמנויות, ואני, כאילו, הקמנו קבוצה, כאילו, המחקר נעשה במסגרת קהילת מחקר של מרצות, המלמדות בתוכנית לתואר שני, והוא חלק מרשת מחקרית שמובילה רשות המחקר. אנחנו נמצאים בשלב ניתוח הנתונים, והממצאים שאנחנו מציגות היום הם חלקיים, ואנחנו עדיין מפתחות את הנתונים האיכותניים. כאן אני מציגה את התשתית, אנחנו מציגות את התשתית התיאורטית שהמאפיין המרכזי שלה הוא הלומד במרכז, וכל ההיבטים האחרים אנחנו מתייחסים אליהם במחקר. מטרת המחקר שלנו הייתה לבחון סטודנטים מורים, כיצד הם חוו כסטודנטים ויישמו כמורים את תהליכי ההוראה למידה והערכה בזמן תקופת הלמידה מרחוק בזמן הקורונה. יש לנו תוכנית לתואר שני שכביכול